חברים, שלום עליכם. מצאתי איזה נוף יותר יפה מחדר מציל. אז זה גם בריחה. רציתי רק לרנן איזושהי נקודה שחלקכם הבנתם אותי, שאחרי שמתחילים, עושים יום אחד בדיקת התאמה 0-3, ושזה עדיף לשקול במשקל דיגיטלי קטן. אם אחרי 0-3 הלכתם עם זה כל היום, יום שלם, ישנתם, הכל בסדר, אולי הלכתם קצת יותר לשירותים, זה בסדר, אבל אם אתם מרגישים שהיום עבר בשלום, אפשר להוסיף ורצוי להוסיף לגרם אחד. זה ממוצע לאדם המצוי. לא בהדרגה, ישר. זה המינון המומלץ לפי רוב הממליצים.